שלום לכולם, כאן עידו מרבך, לכל תלמידי המתמטיקה 5 יחידות ו-4 יחידות, וכמובן לתלמידי ה-5 יחידות פיזיקה. בימים אלה הוצאנו מוצר חדש שנקרא High Grades Extra. מדובר על פתרונות בווידאו של כל הבגרויות שהיו בשנים האחרונות. בפתרונות אלה אתם תחשפו לצורות חשיבה שונות, דרכי פתרון, שימוש במחשבון בין השאר כבקרה, ועוד הרבה דברים שכנראה לא נחשפתם אליהם. כל מי שסיים את שלב הלימוד שלו ומתחיל עכשיו את שלב התרגול של הבגרויות, זה בדיוק המוצר בשבילו. זה בשביל לכוון לא ל-60-70 אלא שם למעלה יותר. בהתאם לקו שהנחה אותנו באתר High Grades, גם פה באתר High Grades Extra, העלות היא סמלית לחלוטין ומקנה גישה לכל התכנים באתר, לכל השאלונים במתמטיקה ובפיזיקה, מכניקה וחשמל. ואנחנו עושים את זה כדי לתת מענה לכל השכבות של האוכלוסייה, כדי שבאמת, באמת, באמת לא תחשבו פעמיים. פרסמנו חוברות קישור עם הבגרויות והפתרונות שלהם, בין השאר, פה בקישור גם למטה. פינקנו אתכם במועדי בית חינם לכל השאלונים במתמטיקה, כדי שתיכנסו, תחוו ותראו כמה שזה יכול להכין אתכם לקראת הבגרות. אנחנו עושים את זה כי אנחנו באמת באמת רוצים שתצליחו. אז ממני ומאתר High Grades, מהצוות של האתר, המון המון בהצלחה שיהיה לכם, וכמובן המון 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 בריאות.